שלום לכם, ערב טוב. אנחנו ממשיכים במידת האמת, עולם האמת. מה שנעשה בשיעור הזה, אנחנו נתמצת את השיעור הקודם ככה בקצרה, ונתקדם צעד הבא. אז קודם כל, שאנחנו בשיעור הקודם דיברנו על התפתחנו את השיעור הקודם בחיוניות של מידת האמת. כמה היא יסודית, כמה היא תשתיתית לבניית בן אדם, אישיות של בן אדם. לבניית משפחה, לבניית אומה. ואתם לא צריכים שבמשפחה אין אמת. והאיש לא אומר את האמת לאשתו, ואשתו לא אומר את האמת לבעל. אפשר לבנות משפחה ככה? לא נדבר על בגידות, שזה קיצוני, שקר. שהוא כאילו אומר, לא, את האישה שלי, אני אוהב אותך, אבל המחורת הוא פשוט פועל ההפך. אז זה מילים ריקות, זה קשקוש, שכל האמון המשפחתי נפרם ונפגע ומתרסק. אז איך אפשר לבנות משפחה ככה? אי אפשר בצורה קיצונית, אבל גם לא בצורה קיצונית, גם בצורה אחרת. שיש קומיקאים שעושים, שרוצים לעשות סרטונים מצחיקים, אז הם מראים איזה, כאילו, גבר, איש, כאילו בעל, שנוסע ל... הוא רוצה את הזמן להיות באוטו לדבר בפלאפון. או לשחק בפלאפון. והוא, אבל מה, אשתו מחכה לו, נכון? אז מה הוא יעשה? אז מה שהוא עושה, הוא מגיע לחנייה למטה, ומתחיל לשחק בפלאפון, ואשתו מתקשרת. ואז מה הוא אומר? הוא אומר, תשמעי, אני, אל תשאל, מה שלא בכבד, אל תשאל, אני בפקקים פה חבל לזמן, אני באמצע הפקקים, עוד שנייה. כן, ומה אתה אומר, וזה, מתי תגיע הביתה? לא, אל תשאלי. הוא נמצא למטה, בתחת הזה. אל תשאלי, אני בפקקים, היי, אתה שם את זה, איך יקרה, מה זה הדבר הזה, איך עקפת איזה עקיפה, אל תשאלי, מה החנשים פה נוסעים, לא יאומן פה מה שקורה, וככה וזה, ואחרי זה ממשיך, ותשמעי, לא יודע, הפקק הזה כבר, אני חצי שעה, ואתה מתגיד, אתה יכול לדעת, חצי שעה, ואתה יישאר. הוא רוצה להמשיך לשחק בפלאפון ככה למטה, והוא ממשיך לדבר איתה, ואז רואים שהיא סתם מסתכלת בלמעלה, ואפשר לדבר יותר מאוד. ואז הוא אומר, כן, הוא צועק, עוד פעם הפקק הזה. אז אשתו אומרת לו, כן, כן, אני רואה אותך מלמעלה, אז מה אתה אומר? אז הוא עושה, אוו, זקה, זקה. סיפור, כן? תחשיבו לסיפור. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, מה קורה לזוג הזה? מה? מה קורה? הלך עליהם, אתה אומר. הוא אומרת לו, מה, איך אתה משקר עליי ככה וצריך נחושה? כאילו, כאילו, מה קורה להם? הוא אומר לה, מה אכפת לך? צריך אחד יחצי שנו, אז מה? נכון, זה מה שהוא יגיד. מה, אני מאחר, אני רוצה לשחק בפלאפון, דעת מה רוצה לשחק בפלאפון. מה היא תגיד לו? יש פה שתי בעיות, חוץ מזה שאתה משחק בפלאפון במקום לבוא הביתה, במקום לעזור לי בסוף היום. בסדר, זה בעיה אחת. בעיה אחרת היא שאם אתה אומר לי ככה, אתה פוחד ממני, אז אתה לא אומר את האמת. בסדר, מה נגיד, אני פוחד שתסתכל עליי, פוחד, אוקיי, נגיד. ומה היא תגיד לו? תגיד לו, תשמע, זה אומר שאי אפשר לתת לך אמון, אתה אומר דברים אולי לא נכונים. אולי אתה סתם אומר דברים שאני יודע, לא שאני באמת נכונים. כשאני אשאל אותך איפה היית, תגיד, היית בכלל במקום אחר. מה מתערר? האמון מתערר, נכון? האמון. תראו לעצמכם שזה קורה כמה פעמים. מה מתערר שם? התשתית של הבית מתערר. אי אפשר לסמוך עליך. אי אפשר להאמין לך. מה זה להאמין? אני סומך עליך, נתן לך אמון. ברגע שאתה משקר, פעם, פעם, שלוש, אי אפשר לתת אמון, אז היסודות של הבית מתערערים. נכון? זה מה שקורה. תראו לעצמכם שזה במקום העבודה. נניח, אתה לא הגעת יום אחד למקום, אתה בא מעסיק שלך שואל אותך, תגיד לי מוישה, איפה היית? אתמול לא ראינו אז, אל תשאל, הייתי איזה חולה, קשה מאוד, הייתי אמא, קשה מאוד. איפה היית? הייתי שם ושם, אוקיי. הוא רושם לעצמו, בסדר, עבר שבוע, שבועים, עוד פעם לא היית. איפה היית? אל תשאל, גם הפעם, לא יודע, זה משהו כרוני. לא יודע מה קורה, זה מהמחלה. אתה לעצמך שהמעסיק ראה אותך, מסתובב באיזה קניון. הוא אומר לך, כן, היית חולה? מה אתה היה? אולי קנית איזה משהו באיזה חנות האי והאי? לא, מה פתאום? אתה בטוח? איך ראיתי אותך? בואו יעשה עכשיו. עכשיו, לא רק כבר מה הוא יגיד. הבא איש, אי אפשר לסמוך עליך. אז הוא לא יעסיק אותו, אתה יודע, אי אפשר לסמוך עליך. מה מתערר? שוב, האמון. ברגע שאמון מתערר, אין דיבור, אי אפשר לסמוך על אנשים. אתה אומר א', הוא אומר ב', הוא אומר ג', ד'. היסודות של המציאות מתחילים להתערער. המשפחתיות מתערערת, הזוגיות מתערערת, המקום עבודה מתערער. העסק לא עובד.
נשאל אתכם שאלה אחרת, עוד יותר חינוך, בחינוך. אם המחנך אומר א' עושה ב' בחיים שלו. עכשיו, אני לא אומר שאנשים מושלמים, אני מדבר על זה גם, לא מושלמים, אבל כדרך, כשיטה, אורח שקר, יש ביטוי שנקרא, על כן כל אורח שקר סנאתי. דרך של שקר, תפיסת עולם של שקר. יש חינוך? הילדים תמיד ממונים להגיד להורים שלהם ולהם חלק, אמרת ככה, איך עשית איך? נכון? אתה אומר, זה איש בקטנות. בקטנות, אוקיי, זה לא מושלם. אבל בגדולות, אם אתה עושה א', ואומר א', ועושה ב', החינוך שלו יכול לעבוד? לא יכול לעבוד. אני מדבר על שופטי שקר, המשפט של שקר. אין, זה היסודות, זה היסודות של הקיום. האמון הזה, הצדק, האמת, זה העולם בנוי. נכון? מסכים איתי? שזה ככה? ואנחנו דיברנו גם על האדם בעצמו. הוא לא יכול לבנות אישיות על עצמו, עזבו אחרים, על עצמו. איך הוא חי? הוא הכל חי בשקר, הוא לא, שום דבר הוא לא יכול להיות אמת שהוא יכול לצמוח משהו, לצמוח מהאישיות שלו, הוא חי על, על האוויר. לכן מידת האמת היא כל כך יסודית, היא כל כך חיונית, היא כל כך שורשית. לא סתם חז"ל אמרו, שלושה דברים העולם עומד. אחד מהם זאת האמת. זה עמוד שהעולם עומד עליו. בלי זה העולם לא עומד. אני חושב שאולי, דווקא, כשמדברים על האמת, אפילו יותר מדברי חז"ל, צריך להסתכל על הנביאים, על התנ"ך. איזה דיבורים חוצבי להבות. כמה זה חזק, אני אקרא לכם כמה פסוקים, תשמע כמה פסוקים על האמת. תשמעו את העוצמה הנבואית. אני אקרא לכם כמה פסוקים, גם מהתורה, גם מהנביאים וגם מהכתובים. בסדר? הסכיתו ושימו. נתחיל דווקא מה... לא מהסדר, תורה נביאים כתובים, אלא נלך מכאן ומכאן. אני אקרא לכם משפטים ירמיהו. דבר השם בפי ירמיהו. אומר דבר השם ירמיהו פרק ת' פסוק על א' עד ה', אני אקרא לכם. מי יתנני במדבר מלון אורחם, ועזבה את עמי והלכה מאיתם. כי כולם מנאפים עצרת בוגדים. וידרכו את לשונם קשתם שקר, ולא לאמונה. גברו בארץ, כי מרעה אל רעה יצאו, ואותי לא ידעו נאום אדוני. הם יוצאים מרעה אל רעה, מנאפים, בוגדים, שקרים, הכל. צריך לדעת, נדבר על זה בהמשך, שלמידת האמת יש שכנים, ולשקר יש שכנים. יש שכנים, זה כאילו מגבה אחד את השני. אם אדם מנאף, אז הוא גם משקר. לכן על זה הדרך. אם אדם דובר אמת, אז הוא גם תמים. הוא גם ענם. תמיד יש שכנים. זה דרך חיים. שלמה. איזה שכנים יש לך? איזה שכנים בחרת? באישיות שלך. איש מראהו ישמרו, ועל כל אח אל תבטחו. כי כל אח רקוב יעקב, וכל רע רחיל יהלוך. אי אפשר להיזהר מהחברים שלך, כי הם מקליטים אותך עוד שנייה. מציאו את ההקלטה. אני אגיד לך, הנה, אתה החבר הכי טוב שלך, יצא את ההקלטה נגדך. איש מראהו ישמר, ועל כל אח, אל תפתחו. כי כל אח, עקוב יעקב, וכל רע, רחיל יהלוך. מספר מה הוא אמר לו, ולמה, ונגדו, מסכסך בין אנשים, מה יש לך להגיד עליו? כן, הוא אמר עליך כך וכך. אני אגיד לך מה הוא אמר עליך, כך וכך וכך. יש שמי שאומר לך את זה, הוא כאילו החבר הכי טוב שלך, נכון? מה אתה אומר לעצמך בראש? מה אתה צריך להגיד לעצמך בראש? מה אומר עליי לאחרים? אם יש לך שכל, אתה לא מבין שזה הבן אדם, אתה לא יכול לסמוך עליו. אתה מבין מישהו אומר לך לשמוע? אני לא יכול להגיד לך מה הוא אמר. הוא לא אומר לך. הוא בא לסכסך. זה התפקיד שלו, זה העניין שלו. איש מראהו ישמרו ועל כל אח אל תפתחו, כי כל אח עקוב יעקב אל כל רע רחיל יהלוך, ואיש בראהו יהתלו, ואמת לא ידברו. לימדו שונם דבר שקר, העווה נילאו, הם כבר התעייפו מרוב שקרים. מעטלים, הכל לא, סתם צחקתי, סתם דיברתי, מעטלים. לימדו לשונם דבר שקר. ואומר הכתוב, זועק הנביא, דבר השם בפי ירמיהו, שבדך בתוך מרמה, במרמה מענו דעת אותי נאום אדוני. אם זה חיים במרמה, אין דעת אלוהים, אין קרבת אלוקים, אין חיבור לאלוהים, אין מקום לאלוקים. מי ייתן לי במדבר ולא נורחים? ועזבה את עמי ולכה מאיתם, לא, אי אפשר להיות שם. תראו איזה דברים נוקבים. נקרא פסוק אחר בהושע, שימו דבר השם בני ישראל,
שיש נביא, נכון? איך הנביא? מה אומר הנביא? שימו דבר השם לישראל, כי ריב לאדוני עם יושבי הארץ. כי אין אמת, ואין חסד, ואין דעת אלוהים בארץ. אז ריב, איפה האמת? ואין חסד, ואין דעת אלוקים. דעת אלוקים זה לדעת את אלוהים. זה להתחבר אליו, שהוא נמצא פה. לדעת איך אלוקים מתנהג, לגעת את דרכי השם. אמת. אין אמת, ואין חסד, ואין דעת אלוהים בארץ. אני אקרא לכם פסוק אחר בזכריה. ויהי דבר ה' זכריה לאמור. כה אמר ה' צבאות לאמור. משפט אמת שפוטו. וחסד ורחמים עשו אשת אחיו. יש חסד ורחמים, ויש משפט אמת. ואלמנה ויתום, גר ועני, אל תעשוקו. וראת איש אחיו, אל תחשבו בלבכם. אז הוא אומר, משפט אמת. חסד. עכשיו אם אדם משקר, אז הוא גם משקר במשקלות, הוא משקר בעושק, הרי גם הגזל, הגזל, העושק, החמאס והשקר. אחים כולם, נכון? אחים וקרובים, כמו שאמרתי, והנעוף. כל הסיפור ביחד. אני אקרא לכם עוד, עכשיו קצת מהכתובים. עוד רגע, עוד קצת. ירמיהו, שמע ושערוריה נהייתה בארץ, הנביאים ניבאו בשקר, הנביאים, נביאי שקר, מדברים בשם השם שקר, זה הכי גרוע שיכול להיות. אם מסתכל בתנ״ך רואה, קרבות אדירים, נביאי השקר, נביאי אמת. ירמיהו מלא מזה, ישעיהו, נביאי השקר, זה הכי גרוע שיכול להיות, כי מדברים בשם השם שקר. זה כמו צדיקים שדברים בשקר, זה נורא. זה מלחמת חורמה, נביאי האמת, נביאי השקר. ולביאי ירושלים ראיתי שערוריה, נאוף והלוך בשקר, וחזקו ידי מרעים לבלתי שיבו איש מרעתו, היו לי כולם כסדום בשביל כאמורה, ביטויים חריפים. ירמיהו, שמע ושערוריה, נהייתה בארץ, פרקי, הנביאים, פסוק למד למד א', הנביאים ליבו בשקר, והכהנים ירדו על ידיהם, ועמי יאהבו כן, ומה תעשו להחריטה? יד וחצי יד, עמי רוצה לשמוע את השקר, הנביאים מדברים בשקר, כהנים מחזקים את זה, מה יהיה אחריתם? צועק הנביא. אם אין אנשי אמת, שבוררים מחדש את האמת, מה יקרה לעם ישראל? זו הטענה, הצעקה. מיכה, כל השם לעיר יקרא, ותושיע יראה שמך, שמו מתי מי ידע. אז אני ממשיך. האזכה במוזני רשע, ובכיס אבני מרמה. אם המוזניים שלך זה רשע, יש לך בכיס אבני שקר, בדות ומשקלות. אשר עשיריה מלאו חמאס, ויושביה דיברו שקר, שקר, ולשונם רמייה בפיים. עשירה דיבור חמאס. כל המסחר והכסף, הכל בשקר. ברמאות. וגם אני אוכלתי הקותיך. השומם החקותיך, אומר כאילו אומר הנביא, אני גם כן חולה מלהקות אותך. ושומם לחתותיך. טוב, זה הצד, התוכחות החריפות. בוא נקרא לצד השני של האמת. החיובי. יש עוד דברים, אבל אני... שארית ישראל, מבטיח הנביא, לא יעשו עוולה, ולא ידברו חזב, ולא ימצא בפיהם לשון תרמית, כי הם יראו וירבצו ואין מחרית. שארית ישראל לא ידברו עוולה, לא יעשו עוולה. פסוק אחר, ויאמר אך עמי הם הבנים, לא ישקרו, ויהי להם למושיע, וכל צרתם לא צר, ומלך בניו הושיעם, באהבתו וחמלתו וגאלם, וינתלה וינשם כל ימי עולם. עמי הם הבנים לא ישקרו, כתובים. מזמור לדוד, אדוני מי יגור באוהליך, מי ישכון בהר קודשך? מי יגור באוהליך? סליחה, מי ישכון בהר קודשך? מי? הולך תמים ופועל צדק ודובר אמת בדברו. תראו את ה... הולך תמים. מי שהולך בתום, בתמימות, בשלמות, פועל צדק ודובר אמת בדברו. לא רגע על לשונו, ועשה לרעהו רעה וחרפה למעשה לכבודו. לא רגע על לשונו, בדיוק ההליך, ההפך מהליך אחים וכו'. זה האדם שיגור בעליך וישכון בהר קודשך. משלי, שפת אמת תיקון לעד, ועד דרגיה לשון שקר. אני מדלג, תאהבת השם שפתי שקר, ועושה אמונה רצונו. וכולי, וכולי, יש עוד ועוד. שמעתם? אמרות ברורות, רצות, חריפות, סודיות. אתה רואה, הנביא אומר, זה אלוקים, אין מה לעשות. השם, זה פסוק אחר, השם אלוהים אמת. בגמרא כתוב, חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת, מראה שבת אמת, חותמו של הקדוש ברוך הוא, זה החותם, מה זה חותם? בום, אלוקים, טק, אמת.
זה האמירה. הביא האמת והצדק. תחשבו כמה זה יסודי, כמה זה מהותי. בתורה, מדבר שקר תרחק. תרחק. לא תכחשו, לא תשקרו איש מאמיתו. דברים ברורים ונחרצים. על אוזני צדק, יפת צדק, אין צדק תלכם. כי תאהבת השם אלוהיך כל עשה לכל עשה עוול. תאהבת השם. ביטויים מאוד חריפים. אז תבינו כמה זה יסודי, כמה התנך, כמה עוצמתי באמירות האלה, וכמה זה יסודי לחיים שלנו. אז ראינו את זה גם בתנך, גם בחזל, וגם בחיים. כמה זה מידה קריטית, נכון? זה ה... כל זה עכשיו הוספתי והרחבתי את ההתחלה של השיעור המבוא. המשכנו הלאה, אני חוזר את שיעור המבוא, ואמרנו, טוב, האמת זה דבר קריטי, דבר יסודי, זה חלק מהמניין של האדם בחייו, אי אפשר בלעדיה, זה ברור. זה דעת אלוהים, אין, אין. עכשיו שאלה הבאה, מצד שני, הקושייה, נקרא לזה הקושייה על הרצון לאמת, קושייה מסוימת, זה מה הקושייה? אבל אין אמת בארץ, באמת. הרי אי אפשר להגיע לאמת, כי הכל זה זווית ראייה, הכל זה סגנון מחשבה, נכון? זוכרים את זה מהנו הזה? כל הנרטיבים, זה הסיפור שלך, זה הסיפור שלי, זה האמת שלך, זה האמת שלי. זוכרים את הסיפור על הערכים, על ההוא שיהיה לו משבר ערכי, אתה אומר, בוא, יש לו המון סברות מתהפכות, זוויות ראייה שונות, אז איך מה עושים? אז אין אמת בעולם. אז אם אין אמת בעולם, אז איך בכלל אפשר להגיע לאמת? זה השאלה. התשובה, התחלנו את התשובה השבוע שעבר, מתחילה בהגדרת האמת. מה זאת אמת? מה זאת אמת? ואז ענינו ואמרנו, השם אלוהים אמת, אמת שווה מציאות. אמת שווה מציאות, זה אמת. אמת? השם אלוקיכם אמת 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 שווה מציאות. ככל שאדם מציאותי יותר, הוא איש אמיתי יותר. ככל שהוא דבק במציאות, במציאות הפיזית, הרוחנית, הנפשית. למשל, אם האדם בתוכו יודע שהוא לא אוהב לאכול שניצל, והוא אומר לאחרים ולכולם, אני אוהב שניצל, אז הוא מתכחש לאמת שבו, למציאות הפנימית שלו. אם אדם לא קשוב לאמת הפנימית שלו ולא נותן לה ביטוי, אז הוא איש שקר, הוא לא מחובר לאמת שלו. אם אדם יודע, הוא בא להעיד עדות בבית משפט ואומר, היה כך וכך, פלוני לא גנב שקל, אף פעם הוא לא גונב, והוא יודע שהוא גונב, אז הוא מתכחש למציאות. הוא מבטא משהו לא מציאותי, שהוא לא, אז זה שקר, זה נקרא לדבר שקר. אני כאן לדבר שקר, כמו שסיפרתי לסיפור מקודם. הוא משהו בפקק והוא לא. אז זה מוכחש למציאות. עכשיו, אז לכן, עכשיו המציאות המוחלטת המוחלטת זה אלוקים. כי אנחנו לא יודעים, אין לנו כלים להיפגש במציאות המוחלטת. הכל זה סובייקטיבי, דרך מה שאנחנו קולטים מהמציאות. נו, אז מה עושים? אז זה נקרא את מאמר חז"ל. מה שכתוב זה מאוד מפורסם, אבל זה מאוד מאוד יסודי, על הוויכוח בין המלאכים. כן, מדרש רבה בראשית, רבה ח' ה'. אמר רבי סימון, בשעה שהקדוש ברוך הוא בא לברוא אדם הראשון, נעשו מלאכי השרת קיטים קיטים, וחבורות חבורות. מהם אומרים אל יברא, מהם אומרים יברא. אדם עוד יכתיב חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו. חסד אומר יברא, שהוא גומל חסדים. ואמת אומר אל יברא שכולו שקרים. צדיק אומר יברא שהוא עושה צדקות שאומר אל יברא דקולי קטטה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? נטל אמת וישליחו לארץ. אדם עוד הכתיב ותשלח אמת ארצה. מה אתה אומר על הפתרון הזה? אה? יש ויכוח. מה מלאכי השרת באים ואומרים? אל יברא, כולם מלא שקרים. הרי למה שקרים? אני אומר לא רק שאדם משקר, אלא כל בן אדם משקר. כי הוא מדבר בזווית הראייה שלו. כמו שדיברנו פעם הקודם, את חצי אמת, כל אדם, מה מישהו עושה פה אמת? מישהו פה תופס אמת? הרי מחר הוא יצטרך עוד יותר, והבין עוד יותר דברים, עוד יותר דברים. סימן שאומר אתמול, זה חצי אמת, אז זה סוג של שקר מול האמת השלמה. אז אם ככה, אל יברא שכולו שקרים. זו השאלה. אז מה הפתרון של הקדוש ברוך הוא? לוקח את האמת, וזורק אותה, לארץ. זה פתרון? אתה לוקח מישהו שאומר אמת ומשפיל אותו?
תראו לעצמכם שיש איזה דיון, ושבא אומר אמת לא נעימה, מה עושים אותו? זורקים אותו. זה מתאים לתנך? אחרי ברור שהשם ידעתי, איך זה מסתדר? אז מי שואל את זה? המדרש. חכמי ישראל, שאמרו מה שמעת לכם, שואל את השאלה הזאת. אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא. מה זה מלאכי השרת? שנברו ממנו, מלאכי הקדוש ברוך הוא. ריבון העולמי. מה אתה מבזה? תכסיס אל תכסייה שלך. איך אתה מבזה? את התכסיס שלך. תכסיס המלכות שלך. הרי זה החותם שלך, כמו זורק את החותם, אז מה אתה עושה? נכון? שאלה. מה התשובה? ענה הקדוש ברוך הוא, תעלה אמת מן הארץ. זרקתי אותה עכשיו, היא תעלה. אני מעלה אותה. שנאמר, אדם עוד הכתיב אמת מארץ יצמח. עד כאן המדרש. מדרש פליאה. אתה לא מבין מה קורה פה. אבל אם מעמיקים המדרש הזה, זה מדרש מדהים. הוא פשוט נותן מפתח עצום להבנת אמת. אם תרצו בשפה מודרנית, אז איך מגיעים לאובייקטיביות בעולם סובייקטיבי? האם, איך יש אמת בעולם פוסט-מודרני, אם תרצו? אז זה המדרש הזה, התשובה. והתשובה של המדרש, לפי איך אנחנו מבינים אותו, הוא בעצם אומר ש... אני חושב שהחידוש הכי גדול שלו זה במילה, זה בעצם להעיר לנו זרקור על מה שכתוב בתהילים, על מה שדוד המלך אמר, פשוט ממרקרו, הם פשוט זרקור על משפט בתהילים. מה המשפט הכי מדהים במשפט הזה? אמת מארץ יצמח. יש פה מילה מדהימה, מפתיעה. מה המילה? תצמח. יפה. זה החידוש, חידוש ענק. אמת מארץ תצמח. בוא נסביר את החידוש הזה. אם אנחנו מבינים שהאמת זו המציאות, וממילא להיות איש אמיתי, אז ככל שאתה יותר ויותר מציאותי, אתה יותר ויותר אמיתי, הדוגמה הכי טובה, הבאנו אותה, אני חושב, אולי לא הבאנו אותה פעם הקודמת או לא, הדוגמה של עולם המדע. עולם המדע מחפש להיות אמיתי, מחפש לגלות עוד ועוד דברים על העולם, על המציאות. ככל שקר שקרים, אז זה כשטויות, אבל זה מדמיין דמיונות, אומר אמירות שלא קשורות למציאות, אוקיי, זה לא יחזיק מעמד, נכון? זה לא מתאים למציאות. אז יש חוקים, זה לא... אז מה עושים היום? מוצאים כך וכך תופעות. ומייצרים חוק, אומרים, הסיבה, התופעות זה הסיבה הזאת. הנה, זה מותאם למציאות, זה דברי האמת. רגע, רגע, תתן חיזוי. תן לי עוד תופעה, שאם החוק שלך צודק, אז זה מה שיהיה. אוקיי, נותן חיזוי. בודקים. אם לוקח 20 שנה לבדוק. אחרי שבודקים, הצליח או לא, אם לא הצליח, אז אוקיי, תמצא תיאוריה אחרת. אם הצליח, אוקיי, תיאוריה שלך אמיתית, נכון? תיאוריה שלך אמיתית. אלא מה? מה יקרה אם פתאום מגלים תופעות חדשות שלא הולמות את החיזוי? כי יש עוד תופעות, שאם הצוק לך צודק, איך אתה מסביר את זה? אז אתה לא מסביר את זה, אז תכף תיאוריה חדשה. תיאוריה שלך כבר לא אמיתית. בואו נחליף אותה. ואז בונים תיאוריה חדשה, שהיא כוללת בתוכה את כל החלקים שהתיאוריה הקודמת הסבירה, פלוס חלקים חדשים שלא הסבירה. ואז אתה צריך להסביר את כל זה. הסברת, אוקיי, תן חיזוי. תן חיזוי, נתן, הנה עכשיו התיאוריה החדשה האמיתית. ככה זה עובד, להתפתח והולך. עכשיו שאלה, האם התיאוריה הראשונה לא אמיתית? האם ניוטון מדבר שקר? האם איינשטיין מדבר שקר גם כן? אז מה התשובה? התשובה היא כזאת, שהוא מדבר על חלק מהאמת. כל פעם יש לך אמיתות, עכשיו מפה עד פה, זה אמת. ביחס לזה זה אמת, אבל ביחס לכל החלקים הגדולים ביחד, זה כבר לא אמת. כלומר, האמת הגדולה, הסיפור הגדול, ביחס לסיפור הקטן, אתה לא יכול להגיד זו האמת, התיאוריה של ניוטון. כן, נסביר את זה, אני נשקיע בגרפיקה. נניח שהתיאוריה של ניוטון הסבירה את זה. כן, דילגתי על אוקלידס. נסביר שהיא הסבירה מפה עד פה, והיא הסבירה את החלקים האלה, ותנה חיזוי לחלקים האלה, והכל יסדר יפה. ועל פי זה בנו מכונות ותעשייה ופיזיקה. אז אומר, אוקיי, זה ודאי אמיתי, תראה, זה עובד, מה אתה רוצה? זה מותר למציאות. אז אתה אומר, זה ודאי אמיתי. מול דברים אחרים, כל הדברים שלא עבדו ולא יבלו את זה. אחרי זה באים, מבקשים קושיות, רגע, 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 יש לנו פה כל מיני ניסויים שזה בכלל לא מסתדר. בטילים, בהבנות, באטומים. אז צריך תיאוריות חדשות, כל מיני תופעות חדשות. ואז מגיע איינשטיין.
ונותן תורת יחסות שלמה, ומסביר בכלל חידושים של אור ו- וחומר, ומהירות האור, וזמן ש- שנעצר, כל מיני דברים פנטסטיים, אבל הוא מסביר הרבה יותר נתונים, וגם נותן חיזוי, וזה הצליח. אוקיי, אז זה אמת. עכשיו השאלה היא כזאת, מה האמת? ניוטון או איינשטיין? ברור שאיינשטיין. כי זה, זה כל זה, אתה מסתכל על כל המערכת בבת אחת, זה אמת וזה שקר, ביחס לאמת הגדולה. אבל ביחס לאמת הקטנה, ביחס לחלק המציאות הזה, זה גם אמת. אז אני יכול להגיד שניוטון זה חצי אמת, ואיינשטיין זה האמת השלמה. עכשיו השאלה, איינשטיין זה האמת השלמה? לא, כי פתאום גילו עוד דברים. ואותם הוא לא הסביר, הפוך, הסביר דברים לא נכונים אפילו. עברו 50 שנה, בגילו שהוא טעה, איינשטיין טעה, ואחרים צדקו, ואז יהיה עוד יותר. וככה זה הולך, והעוד יותר הזה הוא האמת? התשובה, לא. אז רגע, אז כולם בחיים בשקר? תלוי. ביחס לאמת המוחלטת, כן. ביחס למציאות המוחלטת שאנחנו לא מכירים אותה בכלל, התשובה היא כן. עכשיו תחשבו, כל זה גם המציאות ביחס לכלי המדידה שלנו. אבל, הרי תחשבו, אם יש כלי מדידה אחרים, הרי מה קורה? כל פעם כלי מדידה משתכללים. אתה יכול למדוד קרני אור, אתה יכול קרני לייזר, אתה יכול למדוד, אני יודע מה, פחמן 14 לפני, לא יודע, כל מיני דברים שאתה מודד שפעם לא, אז אתה מגלה עוד ועוד נתונים. ולכן זה מה שמפריד לך את התיאוריה הקודמת. עכשיו תראו עצמכם שיש נתונים מזן אחר, כלי מדידה מזן אחר, שמודדים אנרגיות רוחניות. אוקיי, אז זה נתונים חדשים. קחו את הנתונים האלה, איך הם משפיעים על הנתונים הפיזיים. איך האור משפיע על האנרגיה, והאנרגיה על האור, מה זה? אין סוף דברים. האם אדם יכול להגיד על עצמו שהוא מכיר את המציאות האשורה? מה? האדם לא מסוגל להכיר את האשורה. המציאות העצמה היא נעלמת מעינינו. לכן השם אלוהים אמת, זה מציאות. אנחנו כבר קולטים עוד ועוד חלקים מהאמת, עוד ועוד ועוד ועוד. אתה תגיד, טוב, אם זה ככה, כולם שקרנים, ואין שום הבדל בין אף אחד לאף אחד. טעות! מה, אין הבדל בין ניוטון לאיינשטיין? ברור שיש הבדל. כי ככל שזה מותאם ליותר ויותר חלקי מציאות, אז זה יותר אמיתי. אז זה יותר אמיתי ביחס לקצת, אז זה יותר אמיתי, אז זהו פחות, מה השאלה? אז ביחס לקטן זה אמת, ביחס לגדול לא. אז ביחס לאמת המוחלטת, אנחנו בעלמא דשיקרא. בעולם של שקר מול עולם אמת. אבל ביחס לתוך, במציאות שלה פה, גם פה יש אמת ושקר. ברור? אז לכן אם ככה, אז מה עושים? התשובה היא, גדלים. זה לא דיכוטומי, זה לא כן ולא. זה לא, האם אתה אמיתי או שקרן. איזה חיים אתה חי? לא, זה דרך. דרך אמת. זה יותר ויותר אמת. השאלה היא, יותר אמת או פחות אמת? זו השאלה המרכזית. יותר אמת או פחות אמת? ככל שאתה איש יותר אמיתי, יותר מציאותי בכל המישורים, אתה איש אמת. ככל שאתה פחות, פחות. איך קוראים לתהליך הזה שבו יש יותר ויותר אמת, לא כן או לא, אלא יותר ויותר אמת, עוד ועוד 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 אמת, יודעים איך קוראים לזה? תצמח. זה המילה. אמת מארץ תצמח. אתה מידע את האמת משמיים, מהמקום המוחלט שבה, זרק אותה כביכול לארץ, למקום הכי לא אמת, ואז בואי תצמחי. לאט לאט, לאט לאט. וככל שהאדם והאנושות הולכת ומתחברת ליותר ויותר אמת, האמת צומחת, זה צומחת עוד ועוד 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 ועוד. כאילו בתנועה כלפי מעלה כל הזמן. זה מה שהוא עשה. אז מה אתה מזה תכסיס שלך? נכון, אני לא מבזה, אני מצמיח אותה, אני רוצה שאנשים ילכו ויפיעו את האמת הזאת. אני יודע שמה לא יקרה באמת. אז עולם על יברא, מה, כולו כולו שקרים? אוקיי, אני זורק לבית אתם, מה זה זורק אתם? בעצם אומר, אתה נכון, הוא כלל בשכח, אתה מתחיל מהמקום היחסי, ואתה הולך, הולך והולך אל נא אל המוחלט, מהיחסי אל המוחלט, אבל כנראה לא תגיע למוחלט, אז זה לא תגיע, אבל אין סוף, נעים אין סוף, אבל זה משמעותי, אתה יותר ויותר אמיתי, וככל שאתה יותר ויותר אמיתי, אתה יותר ויותר אלוקי, אתה יותר ויותר קדוש, אתה יותר ויותר יודע את אלוהים, אתה יותר ויותר מחובר, אתה יותר ויותר חי, ככה זה הולך והולך, הולך ועולה, הולך ועולה, זה המשמעות של להיות יותר אמיתי, זה ללכת בדרך אמת. ולכן ככל שאדם בחיים שלו, דבק יותר במידת האמת, הוא דבק באלוהים, חיים, הוא מלך עולם, באין סוף, הוא הולך ויותר, וככל שהוא משקר יותר, הוא מתנתק יותר, הוא מתרחק יותר, זה לא קשור אל האמת, זה לא קשור אל אותה מציאות פנימית מוחלטת, זה לא קשור אל, אל דבר השם, זה מתרחק. ולכן זה נקרא תואבת השם, זה כאילו הפוך, פשוט הפוך. אם הוא אמת, אז השקר זה ההפך. עכשיו, כמובן זה באופן פשוט אני אומר, באופן פנימי יותר, אז צריך להבין איך יכול בכלל ההפך, יכול למה השקר בעולם הזה, אבל לא נדבר על זה עכשיו. רק עכשיו נדבר באופן יותר פשוט. אז אם ככה, הרעיון הזה,
של אמת בארץ יצמח, הוא בעצם הרעיון של הסובייקטיביות, איך היא מקבלת לתוכה את האובייקטיביות. עכשיו, לעולם זה בתוך גבולות הסובייקטיביות האנושיים, אבל יותר ויותר אובייקטיביות בתוך הסובייקטיביות הזאת. וזה לא שהכל דמה, כי הכל שקר. וזה גם לא אומר מצד שני, הכל אמת, זה לא הסיפור, אלא יותר ויותר אמת. בכלל במידות, בכלל במידות, הרבה יותר נכון להגיד יותר או פחות מאשר כן או לא. אתה ענב או לא? הגאוותן או ענב? מה התשובה? יש להם שהוא רק גאוותן, יש להם שהוא רק ענב. זה דרך. יותר, אני הולך בדרך ענבה. לכן זה נקרא הלכתה בדרכיו. זה לא כן או לא, זה דרך חיים, שאתה, זה הדרך החיים שלך. אתה הולך בדרך, הולך ועוד ועוד כזה. אדם גיבור או חלש. אתה יכול להגיד על דרך המשל, ביחס לחברים שלו, אז הוא חלש. בסדר. יש בו חולשה, אבל שוב, זה הכל יחסי, אז לכן, כל החיים אנחנו הולכים בדרכים האלה, הולכים בדרכי השם, הולכים וחיים יותר ויותר גבורה, יותר ויותר ענווה, יותר ויותר אמת. ובאמת זה החידוש הכי גדול, כי אמת זה הנשמע שזה בדיוק הפוך, בהגדרה שלה, ויש אמת באמירה הזאת גם, לכן זה נקרא עולם של שקר, אבל יש גם הגדרה הפוכה, לכן אמת מארץ תצמח. זה בעצם הרעיון היסודי שאיתו אנחנו הולכים. זה, הפוסט מודרנה לא הולכת לכיוון ההפוך, היא הולכת בשתי כתבים, גם אל האמת וגם אל השקר, כי בצד אחד, הפוסט מודרנה, חלק מהתגר שהיא קוראת, היא קראת תגר על האמיתות האידיאולוגיות, אידיאולוגיות הגדולות, אידיאולוגיות הגדולות, על פשיזם, קומוניזם, ליברליזם, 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 על המדע, במאה ה-20 היו אמיתות גדולות, שסחפו אחריהם אנשים מלחמות עולם, שנשברו, בסוף המיתות האלה החזיבו. אז אומרת הפוסט מודרנה, איך אתה מדבר בשם אמת מוחלטת, כאשר אתה לא. אז היא הלכה לקצה השני, ואומרת אין אמת בכלל. הפוסט מודרנה היא ריאקציה לאמיתות המוחלטת. שבן אדם בא ואומר, אני האמת המוחלטת, מה בעצם הוא עושה? הוא עובד אלילים. הוא בעצם אומר לאדם שהוא אלוהים. אומר שהאידיאולוגיה שלי זאת האמת המוחלטת, וזהו, שלך מי ומוות, אני אומר לך את הכל. אוקיי, אתה לא אלוהים. אתה בן אדם. אז איך אתה, במקום להגיד שאתה באופן יחסי, אתה מדבר באופן מוחלט? אז ברגע שאמרת שאמת מוחלטת, ושברת את המציאות דרכה, באה הריאקציה האנושית גם כן, אומרת, אז אין אמת בכלל. אני בלפה שלא יהיה אמת בשאר אמיתות מוחלטות כאלה. עובדה שזה לא עבד. אז איך דברת בשם אלוהים ואתה לא? אז את השבר, מה שהיא שוברת את האלילות, היא צודקת. בעצם השבר, היא שוברת את היומרה בצדק. המדענים חשבו, לפני, זה פשוט תזוי לחשוב ככה, הם חשבו לפני 10 שנה, שהם יפתרו את כל בעיות העולם. היו בספות מדענים כאלה, אמרו, המדע יפתור את בעיות העולם כולו. אחרי זה הם גילו, איפה פה רק התחילו. עכשיו זה לא, אז מה, אז ההתפתחות היא כלום? אז לכן ההתפתחות המדעית היא כלום? בגלל שהמדע היה לו יומרה, לגלות את כל בעיות העולם, ובסוף מתוך הבעיות היחידות שנפתרו לו, נפתרו עוד שאלות ועוד חדשות, והם הוא כבר יודע שהוא רחוק, יש עוד הרבה מה לעשות. אז הם בגלל שהיה לו יומרה מוחלטת, שנשברה, האם בגלל זה צריך לבטל את כל התהליך ההתפתחותי של המדע? לא. ההתפתחות היא מדהימה, והיא חשובה מאוד, והיא יוצרת המון דברים טובים. ברפואה, בהמון צריך המון חלקים. אבל היומרה, ברור שהיומרה הזאת היא שקר, והיא אשליית כזב. וברגע שמדע חושב שהוא אלוהים, אז הוא לטעות חמורה מאוד. כן? אז על זה באה הפוסט מודרנה, שוברת את זה בצדק, שוברת את הפסילים. עכשיו, זה שהפוסט מודרנה באה בצורה קיצונית לשבר, וכל היום שוברת, האם היא צודקת בשבר המוחלט? לא. זה הבעיה שלה. ולכן ברגע שהפוסט מודרנה שוברת כל הזמן, היא מגדלת אנשים חסרי חוט שדרה, חסרי אמיתות, הכל נרטיבים, זה נורא, אין לך שום זהות, אין לך שום יציבות, אין לך שום כלום. איזה מין עולם כזה פלסטלינה. אז זה בעיה עצומה של הפוסט מודרני. אנשים נהדרי, אין כלום כאילו, אין לך טוב ורע, אין לך אמת ושקר. איזה מין חיים, אתה לא יכול לדבר שום דבר. אל תדבר, תשתוק אולי. אבל הפוסט מודרנה יותר מזה, מדברת על שפות, הכל זה הבניות, הכל זה מילים. הכל זה בסך הכל תצורות של מילים וסיפורים, אין היסטוריה, יש רק מה שאתה מספר על ההיסטוריה וכו' וכו'. זה חורבן, זה להחריב את היסודות של הקיום, כי אין אמת, אתה אומר שאין אמת, אז אתה מחריב את הכל. אתה יכול להגיד, אתה יכול להפוך את העולם, תהפוך לוחות המתנחלים לאלימים. זה דוגמה. מה זה? זה שקר, אתה פשוט משקר. לא רק זה, אתה מוציא סרטים של שקר פר אקסלנס, וצריך בגץ לבדוק, האם מותר לך לשקר, ג'נין ג'נין, לסרט, שקרי, וברור שהוא שקרי, חופש הביטוי, אני מסב, ככה אני רואה את הדברים, תספר סיפורים על כל עלילות דם, שקר, לא היה ולא נברא, וצריך לדון דיונים שלמים, בשנים ארוכות האם מותר,
האם הוא רוצה לתת לה פרסים גם? זה עלילת דם. זה זווית הראייה וכל ההכשרות של השרצים האלה. תחשבו עוד איפה מגיעים. שנייה אחת, אז זה הצד השני של המטבע. ולכן גם יש פה טעות חמורה. לא נכונה ולא צודק. עכשיו, שאלה לשאול, לא יודע מה זה השאלה שלך, אפשר לשאול, רגע. טוב, אז איפה נגיע למיטות הערכיות? יש למה מיטות מדעיות, אפשר לעשות ניסוי. זה מיטות מדעיות, זה לא המיטות, זה כאילו מיטות חושיות. ניסוי בעולם החושי, בסדר. אפשר לעשות ניסוי. בעולם ההיסטורי, בוא נביא עדין, נעשה למצוא, נגיד. אבל בעולם הערכי, בעולם הרוחני, איך נדע? תשובה, זה האמירה הישראלית הנבואית. המאה הישראלית אומרת שבשביל זה יש נבואה. הנבואה היא בעצם סוג של התגלות שלא באה מהארץ, באה משמיים. היא באה מאותו מקום, מקור האמת. ומשם היא מופיעה אלינו, ולכן אנחנו באמת סומכים עליה, על מקור ההתגלות הנבואית. והיא אמת המידה שלנו לערכים, ולא האנושי. ולכן המוסר האלוקי הוא מבחינתנו המוסר, ולא המוסר האנושי. לא במובן הזה שאנחנו מתחשבים מוסר האנושי, אבל לא הוא קובע את אמות המידה, אנחנו צריכים התגלות אלוקית. עכשיו, תגידו, טוב, מה הצד הבא? הצד הבא, שאחרי שהתגלות אלוקית, ככל שאדם, וזה תהליך שאנחנו מדברים עליו הרבה, דרך פנימיות התורה, ככל שאדם מתפתח מבחינה רוחנית, הוא יכול למצוא את האמיתות האלה שהוא קיבל משמיים בתוכו. מהשמיים שבו, מהנשמה שמאירה בו. שגם יחיקה לו ממעל וגם יספר את סיפור. וככל שאדם מתפתח רוחנית יותר, אז הוא שומע את האמת בשני הקולות, מהקול מלמעלה ומהקול מהנשמה שלו, מלמטה ומלמעלה. ואז האמיתות האלה נפגשות. והוא מדבר מנשמתו. אז הוא גם מתחיל לתת את האמון, קודם כל האמון שלנו זה בדבר אלוקי. ומצד שני, מהנשמה הפנימית שהולכת לספר לנו סיפור. ודרך זה יש פגישה. ואז אתה מתקל גם במציאות וגם רואה את המציאות באופן הזה. או רואה דרך המציאות. אז זה בעצם יש פה כמה מפגשים מכמה מקורות, לעולם של האמת שלנו. עד כאן ברור? עכשיו, כמובן שאפשר לזאת, שאלה גדולה נוספת, על גבי זה, בתוך העולם התורני. יש שבת מוחלטת, איך שם עושים? טוב, זה כבר שאלה אחרת, אבל היסוד שאמרנו, זה בעצם היסוד שאיתם אנחנו עובדים. גם בעולם מדעי, בכלים מדעיים. גם שם תמיד זה סובייקטיבי, בכל כלי מידה. אפילו בעולם הניסוי זה סובייקטיבי, כל שכן שהניסויים שלך ניסויים מאוד מאוד מסוימים. זה גם עוד יותר. אבל עדיין זה משמעותי. ועדיין יש הבדל בין מדע למדע, וזה לא אותו דבר. ולכן כל החיים שלנו הלכו ככה עובדים. מחוברים לאמיתות, ונותנים לאמת לצמוח, ודבקים בה, וככה דבקים מה שהם לוקחים אמת, וככה העולם בנוי על זה, ממש בנוי על האמת הזאת. ועם זאת, אנחנו יודעים שאנחנו יונקים אמת מוחלטת, אבל אנחנו עדיין לא יכולים לחבר אמת מוחלטת, והולכים וצומחים יותר ויותר אל אמיתות. זה היסוד. אני מבואות, פתח עוד. ברוך עדיין לעולם, אמן ואמן.